עץ המשאלות מאת סיגל מגן. על עץ המשאלות צומחות משאלות. משאלות בצבע ורוד. משאלות טובות, משאלות קסומות. משאלות שעוזרות לרקוד. משאלות שגורמות לליבנו לשיר, כשהן מבשילות בבוא עת. אם תרצו להוסיף משאלה, קחו דף ועת. כתבו וציירו מעומק לבכם משאלה חדשה מיוחדת. תלו אותה לעץ ואפשרו לה ללדת. תינוק, תינוקת או אפילו תאומים. משאלות מפתיעות מאוד לפעמים. והניחו להן פשוט לצמוח בקצב הנכון. ואז כשתשמעו תרועת ניצחון ואור נגוהות יבצבץ, תדעו שמשאלה בשלה ממתינה לכם על העץ.